טוב, תקנת רילי אלחוטי לקומפרסור, נתק מינוס. הקומפרסור עומד פה באמצע. הנה זה. צריך רגע ללחוץ קשר ביד אחת. צריך ללחוץ על האקדח. אוקיי, עכשיו אני הולך לחלק הכי רחוק באוטו, גלגל אחורי. הנה, עובד. גלגל קדמי. עובד. צד שני של האוטו. ונלך לגלגל האחורי. הנה. עובד. איזה יופי. רילי אלחוטי. נתק מינוס. פשוט מאוד.